מסתכל על הפנסים ואני פשוט... לפנסים עצמם אני מתגעגע. הם חברים שלי, כל פנס פה הוא חבר. והתפאורה פה וה... לא יודע, תחושה הזויה. הנה, הגיעה החברה שלי. מה קורה? תראה לי את התמונות של הדירה שהוא בנה, אה? יו, מה עניין? טוב, מה שלומך? שורד. אין מילה אחרת. יוני לוי הוא מהתאורנים המובילים בישראל, איש של עבודת כפיים מאז שהוא זוכר את עצמו. יש פה עניין שאיפשהו שם למעלה, כאילו אנחנו לא מעניינים אף אחד. זאת אומרת, אפשר בלי תרבות. אפשר, זה לא אוכל. התשובה היא חרטה, תרבות זה חרטה. כן. עכשיו, כולם גם חושבים שכולנו שמאליים, ולא מגיע לנו. שמאליים צריך לגרש, לרצוח. אם היה להם לנשק, הם היו גם יורים בנו. כמו שהם עשו בעבר. אני מושבתת, נשק מותי, שחקנים. אז אני מוכרח להגיד, יש לי פה איזו סדרה קטנה, אבל האנשים האלה נשארו בלי כלום. רבקה מיכאלי ויוני בילו יחד בתיאטרון בית לסין ימים ולילות. מתגעגעת לתיאטרון? מאוד. בהתחלה חשבתי איזה כיף. כן, קצת חופש. ולאט לאט למדתי להכיר את בעלי. די, די. אני רוצה לעבוד. יש לי חברים מאוד טובים שעוזרים. הלוואות? לא הלוואות, הם פשוט מעבירים לי כסף מדי פעם. עושה... ידיים טובות בתחת... כן, זהו, מתקין מעברי תקרה. התקנתי 50 מעברי תקרה בשבועיים האחרונים. לאנשים, בבתים, כאילו מפה לאוזן עובר, הוא יודע, הולך מתקין להם, הם נותנים לי כמה גרושים. במשך יותר משנה יוני ואשתו חיו בבית ההורים, יחד עם הילדים, כדי לחסוך שקל לשקל ולהצליח לרכוש בית בעזרת משכנתה. הקפאתי תשלומים מה שאני יכול. זה יבוא לי אחרי זה בהפוכה, אני יודע, אבל זה מה יש כרגע. התחלנו לדבר, אני ואשתי, למכור את הבית, כי אין לנו... לא, זה נורא. בעיניים תמכרו את הדירה, שזה... איזה מין בית חלומות, בית חלומות ממש. וכמה ציירת, וכמה כתבת, וכמה התייעצת, וכמה... זה פשוט נורא, אני לא מאמינה שאתם תצטרכו למכור את הבית. כמו מזל ודביר, יוני ורבקה, יש עוד עשרות אלפי אנשי סאונד תאורה במה, שחקנים ושחקניות, שרק מחכים לחזור ולעבוד, שוב, יחד על הבמה, ומאחורי הקלעים. זהו. מעניין מתי אני אחזור כאן, לא משהו. לא יאמן. תצוגי.